מה זה גן עדן, מה זה גיהנום? גן עדן זה, יש לזה שני משמעויות. יש מסבירים שגן עדן זה מקום על פני הגלובוס, המלבים ככה מסביר, שזה מקום על פני הגלובוס, שהוא ממש נראה כמו גן עדן. עצים, פרחים, כל מה שאתה צריך בשביל קיומך, ללא כל מאמץ, הכל מצוי שם, במזג אוויר טוב שבמקומות, ושם מונח, שם היה נמצא אדם ראשון בטרם גורש. אם יש דבר כזה מבחינה פיזית, בסדר, אבל אין ספק שיש גן עדן מהותי. גן העדן המהותי הוא הגן, כלומר מקום ההצמחה, הגידול, הפיתוח של העדן. שהעדן זה אידיאת העדינות, האצילות, הטוהר, המציאות היותר אידיאלית שאיננה מנוגעת, איננה חלושה בחולשת גסות החומר. מהות העניין, מהות עניינו של האדם היא לעבד ולשמר את גן העדן. האדם, עבודתו, עניין משימת חייו, במה שהוא קרוי לעסוק בו, זה לעבד, לפתח, לשכלל, להוציא מן הכוח אל הפועל את אותו גן, את אותו כוח הצמחה, אותה מסגרת הצמחה שתפתח, תגדל, תגלה את העדן. יעשה את זה אדם במה שישתמש, בכל הכוחות כולם, בכל אנטיות כולם, ויצמיח אותם, יפתח אותם. כל כוחות הנשמה שלו שיגדל אותם לאופטימום שלהם, כי אז הוא יחשוף את העדן. כשזאת תהיה פעולתו של האדם, המציאות כולה, ההוויה כולה, אולי גם ברטרוספקטיבה ובמבט לאחור, כל ההיסטוריה כולה, כל התרחשות כולה, היא תתגלה כגן עדן. יתגלה כמציאות שהלכה והצמיחה את אותו טוב, את אותה אצילות, את אותה עדינות, את אותה שלמות רוחנית, פנימית, נפשית, שאליה מעוטד האדם. מה זה גיהנום? גיהנום זה גם כן, לפי הכוזרי, זה מקום בסמוך לירושלים. זה מה שאנחנו קוראים כיום גיא בן הינום. גיא בן הינום זה מקום ששם היה התופת. שם הקריבו את הילדים, את הבנים, הבנות, למולך. ושם תופפו בטופים כדי שלא ישמעו את צרחת הילדים, וזה היה ממש גיהנום. אם נשאר מזה משהו כיום, אני מתאר לעצמי שישנם מקומות בעולם שהם ממש גיהנום. ומכל מקום, מבחינה מהותית, עניינית, הגיהנום הוא הקוטב ההפוך של גן העדן.
היא אותו גן עדן מהותי, פנימי. הגיהנום, קל לי להסביר את עניינו הרוחני, אם נשים לב לאחד מהשמות הנרדפים של הגיהנום, שהוא השאול. שאול זה השורש, המציאות המקורית מבחינה תחבירית, מבחינה לשונית, למילה שאלה. שאלה במקור זה שאול, כמו שהמקור של פעולה זה פעול. השאלה זו הבקשה, המשאלה, הרצון, השאיפה. והיה והשאלה והשאלה השאלתית, המאוויה, הבקשה, השאיפה היותר יסודית של האדם, היא נמצאת בצורתה המקורית. כלומר, אינה ניתנת לכלל יציאה אל הפועל, לכלל הפקה. כשנמצא האדם במצב של משאלה יסודית, מהותית, פנימית, ללא יכולת יציאה מן הכוח אל הפועל, אלא רק במין בקשה ששום דבר לא יכול בה להתקיים, זה המצב המקורי של השאלה, זה השאול. מהות האדם, כוח החיים שבאדם, נפש החיים שבאדם, זו שאלה. נפש בעברית משמעותה רצון. היש את נפשכם לקבור את מתי מלפני, כלומר היש ברצונכם. תמלאמו נפשי, פירש רשי, רוחי ורצוני. נפש החיים שבנו זה שאיפה, רצון. עצם החיים זה תביעה לחיים, ומשמעות החיים זה הרצון לספוג עוד, לחוות עוד, להתרחב, להשתלם, להתעלות, להתעדן, להצמיח את כל הפוטנציאל האישיותי, הנשמתי, אל מלוא תפארת הופעתו. כשזה יקרה, זהו גן העדן, זה מיצוי העדן. והיה בשאיפת העדן הזאת, השאיפה הנפשית, הבסיסית, המהותית של החיים, היא נשארת במציאותה המקורית, היא יוצרת קונפליקט, יוצרת מין תחושת צער עמוק של זוועת הגיהנום. נמצא האדם בשאול.